וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה. אומר רבי שמעון, בוא ראה. אם יש מצב, השם ישמור, שמישהו מצד הדין, והדין נאחז בו, תופס בו. אז גם הוא מצד הדין, וגם הדין נאחז בו. ידוע שהכהנים הם מצד החסד, ואילו הלוויים הם מצד הדין. עכשיו גם מצד הדין, וגם עוד נאחז בו הדין חזק. ולכן, אומר הזוהר, לא יתדחי עד יתעבד מני שערה. זאת אומרת, הוא לא יכול לצאת מכוח הדינים האלה שנתפסים בו, עד שמה? עד שהוא, מה שכתוב בפסוק, והעבירו פער על כל בשרם. זאת אומרת, שברגע שמגלחים את שערם, מוריד להם הקדוש ברוך הוא מהם את הדינים. הרי זו גם הייתה אחת הטענות של אשתו של קורח. אמרה לו, תראה, הוא משתה בכם. הוא עושה מכם צחוק. אומר לכם לספר, לעשות קרחת, ואתם נראים ככה לא יפה. והם מתקשטים להם עם שערה וכל זה. אומר הזוהר, לכן גם משה רבנו עשה, כדי שלא יהיה להם פתחון פה. אבל בגדול, לשיטת הזוהר, מי מעביר את כוח הדין והדינים שנמצאים אצל אותו אדם, הוא אומר, להתדחי עד להתעבר מני שערה, עד שמעבירים ממנו את השערות, או אז הוא יכול לצאת מהם. עכשיו, אומר, הלווים, שהם עצמם, כמו שאמרנו, מצד הדין, להתדחן עד להתעבירו מני שערה, לא נתארו עד שיעבירו מהם את השערות, כמו שכתוב, וכו תעשה להם לטהרם, והעבירו טער על בשרם. אמר רבי יצחק, צריכים לדעת, קורח היה מלווים, והוא היה הגדול שבלווים. למה? עשה אותו הקדוש ברוך הוא למטה כדימיון של למעלה. הוא היה בחשיבות מרובה למעלה, ובאותה חשיבות גדולה שם אותו בורי עולם גם כאן, בעולם, פה. וכל העניין הזה של להעביר תער ולהתגלח את השיער, זה על מנת להרחיק כל דין שאם יש בו. עכשיו, כשראה קורח שראשו בלי שיערות, וראה את אהרון מתחשט לו ועושה לו בלורית, אז מה קרה איתו? נתזלזל בעיניו. ואז קינא ממי מאהרון. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אנא עבדת לך כגם נדיל אלה, אני עשיתי אותך והכנתי את העניינים שלך כמו כדמיון של למעלה. לבעת לה על האבא אלאין, ואתה לא רצית להתעלות בעליונים. אז אם כן, מה יהיה איתך? אמר לו, רד למטה ויהיה בתתאין, תהיה בתחתונים, למטה. כמו שכתוב, וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה. אנחנו לפעמים לא מבינים מה קורה. אין רע יורד מן השמיים. אבל לעתים אנחנו לא מבינים, מה זה, למה קרה ככה, למה זה וכו'. אבל רבות מחשבות בלביש, ועצת השם יתקום. בורא עולם מכין ומתכנן את הדרכים שלו, ואנחנו צריכים לקבל עלינו כפי שהוא מכין. ולכן אף פעם אדם לא יבוא בטירוניה או בטענות, אלא תמיד, תכף נראה במאמר הבא, תמיד יפשפש במעשים שלו. ככה אנחנו צריכים לראות את הדברים. ואם רואה כך, אשרה ואשרה חלכו. הנה, בורא עולם מכין אותו כדמיון של למעלה, הוא שם אותו ברמה גבוהה מאוד, הוא גדול הלוויים, ורצה לעשות אותו גם כאן, ושם אותו פה, להיות כדמיון של למעלה. אמר לו, אתה לא רוצה את זה לבעיה? אז אם כן רד, תהיה למטה. ולכן כתוב עליהם, השם ישמור, וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה.
שואל הזוהר, מה שאול? ועונה גהינם. דתמן צבחין חייבין ולטמן דמרחמי עליהו. ששם בגהינם צועקים וצורחים החייבים ואין מי שישמע אותם. וזמנין אינון לאחיה ולאעלה. אבל לעתיד זמן לחיות אותם ולעלות אותם, כמו שכתוב אצל חנה, השם ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל. יש גרסה אחרת שלא בעולם הזה ולא בעולם הבא, אלא אם תקומה. אבל פה לשיטת הזוהר, בגלל הדבר הזה של השם ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל, אז הוא כותב שם, מי יורד לשאול? אומר, אפילו הצדיקים הגמורים יורדים. ולמה הם יורדים? כדי להעלות מישהו שמגיע לו. הרי הם חייבים, אלה שנמצאים שם. הם חייבים, אבל החיים, מה שעושים להם פה בעולם, אזכרות, קדישים, עושים לעילוי נשמתם, שיעורי תורה וכדומה, מזכים אותם. כל אזכרה שעושים להם, מעלים אותם עוד דרגה. וכשמגיע הזמן שלהם, יורד אותו צדיק, תכוון מה שנקרא מוריד שאול, ויעל, ומעלה אותו איתו את הזכאי. אז זה למטה, השם ממית ומחיה, וכו'. אז אם כן, כיוון שכך, אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא, יתער לעמה, לאחיה להו. הוא אומר, מתי מוריד שאול ויעל? כאשר יעורר הקדוש ברוך הוא להחיות את המתים.